במסכת סנהדרין הופיע מדרש מופלא, מידידות מופלאה, שמלמד אותנו הרבה על מהותו של האדם. ברגע יוצא דופן בהיסטוריה, נשיא הסנהדרין, רבי יהודה הנשיא, והקיסר הרומאי אנטונינוס, מצויים ביחסי ידידות, ולומדים תורה ביחד, ומחליפים רעיונות. אומר המדרש, אמר לאנטונינוס לרבי, גוף ונשמה יכולים לפתור את עצמם מן הדין. קדוש ברוך הוא שופט אותם, הם אומרים, זה לא אני. כיצד? גוף אומר, נשמה חטאה, שמיום שפרשה ממני הרינו מוטל כאבן ומם בקבר. אני עשיתי חטאים? תסתכל אליי. ברגע שהנשמה הלכה, אני לא יכול לזוז. אז כנראה שהחטאים זה הנשמה. והנשמה אומרת, גוף חטא, שמיום שפרשתי ממנו, הרי אני פורחת באוויר כציפור. זה לא אני, אני לא יכול לעשות כלום. אמר לו, אמשול לך משל למה הדבר דומה. למלך בשר ודם. שאל לו פרדס נאה, והיו בו בקורות נאות. והושיב בו שני שומרים, אחד חיגר ואחד סומה. אחד לא רואה ואחד בלי רגליים. אמר לו, חיגר לסומה, בקורות נאות אני רואה בפרדס. בוא והרכיבני ונביאם לאוכלם. רחב חיגר על גבי סומה והביאום ואכלו. לימים בא בעל פרדס, אמר להם, בקורות נאות היכן הם? החיגר אמר, כלום, יש לי רגליים להלך? הסומה אמר, כלום, יש לי עיניים לראות? מה עשה? הרכיב חיגר על גבי סומה ודן אותם כאחד. אף הקדוש ברוך הוא מביא נשמה וזורקה בגוף ודן אותם כאחד. שנאמר, יקרא אל השמיים מעל ואל הארץ לדין אימו. יקרא אל השמיים מעל זה הנשמה, אל הארץ לדין אימו זה הגוף. כנציג התרבות הרומאית, שחינכה אנשים, כמו שמספר את המשנה בסוף מסכת שבת, לאכול ולאכול ולאכול, כי זה כיף! עד שאתה לא יכול יותר, ואז תלך לחדר המיוחד לך, בבתים רומאים, ותקי בכוונה, כדי שתוכל לאכול עוד. אומרת המשנה במסכת שבת, אין עושים אפיקטויזים בשבת. כמו אפיקומן, אפיק זה להוציא, אסור לעשות את זה בשבת, אומרת הגמרא, וגם לא ביום חול, זה לא יהודי. יש גוף וזה כל מה שיש, ואותו אנחנו רוצים לפמפם. אנטונינוס ברמה גבוהה יותר, יודע שגם יש נשמה. אבל אין קשר. יש רוחניות ויש גשמיות. וזה לא קשור. מה אני? האם אני הגוף שלי, ההנאות שלי, האוכל שלי? האם אני הלימוד תורה שלי, הנשמה שלי? אלו תרבויות שונות לגמרי. יש תרבות שדוגלת באכילה ושתייה והנאות הגוף. יש תרבות מזרחית שאומרת, עזוב אותך מכל זה. יש עוד גלגולים, הנפש זה העיקר. תגיע לנירוונה, שתוכל לשכב על מיטה של מסמרים, ולא תרגיש כלום. זה אתגר אמיתי, זה חיי נצח. אומר לרבי, אתה לא הבנת. שאומרים של המלך הם חיגר וסומה. מה זה חיגר? אין לו רגליים. הנשמה משולה לחיגר כיוון שהחיגר אין לו את הכוח לדרוך על הקרקע, לבצר דברים בעולם הזה. לעומת זאת הגוף הוא סומה, הוא דורך על הקרקע מצוין, יותר מדי. אתה מריח משהו, אני רוצה נורא לאכול את זה. הגוף לא מעניין אותו שלא עברו 6 שעות מאז אכלת בשרי. לא מעניין אותו אפילו שזה לא כשר. אפילו לא מעניין אותו שזה לא שלך. זה טעים, זה מריח טוב. מה זה משנה שזה עולה כסף ואין לך? זה לא בבעלותך, לא קיבלת רשות. הוא רוצה. הוא עיוור, הוא לא מבחין בין טוב לרע. עיניים זה מה שנותן לנו להבחין בין טוב לרע. הגוף של עצמו לא מבחין בין טוב ורע. הנשמה מבחינה בין טוב ורע, אבל לא יכולה לבצע את זה. כן, לה, איך לפעול בעולם הזה? מה עושים החיגר והסומה? עולים אחד על גבי השני. הגוף מעניק לנשמה את היכולת לפעול בעולם הזה, והנשמה נותנת לגוף הכוונה מה בתוך העולם הזה כדאי. לכאורה, ושמה שם אותנו בעל הפרדס בפרדס? אם הוא לא רוצה שנאכל את הפירות, אולי המפתח טמון במילה בקורות. המלך בעל הפרדס איננו כועס ששומריו שמצויים בפרדס אוכלים ממנו. הוא כועס על הבקורות.
למה הדבר הראשון שאתה דואג לו זה הבטן שלך? אין לקדוש ברוך הוא שום בעיה, להפך, שאנחנו נהנה מהעולם. הוא רוצה שנהנה מהעולם, אבל זה לא היה הדבר הראשון. שנדע לתת לו את הבכור האדם, ואת הביקורים, ואת התרומה. הדברים הראשונים בכל דבר, כדי שנזכור מה העיקר ומה תפל. שהנשמה צריכה להיות זו שאומרת לאן הולכים, ולא שהגוף ישתולל וילך לאן שרוצים. אבל באופן כללי, המדרש הזה נותן לנו הגדרה מדהימה, מה הוא האדם. האדם איננו נשמה כפי שסוברים במזרח, האדם גם איננו גוף כפי שסוברים בתרבויות אחרות, האדם הוא צירוף של שניהם. לא בכדי, האדם הראשון כשנברא לא היה אמור למות. למה צריך למות? הגוף והנשמה זה שידוך נהדר, הם יוכלים לחיות יופי ביחד. הוא יהיה הרגליים והוא יהיה לך לעיניים, הוא יהיה לך לפה ואתה תהיה לו לאלוהים, אמרו למשה. אבל אחרי שאת האדם הראשון צריכים להיפרד. הפרידה הזו היא זמנית, היא עונש. היא מרגיזה. הצבנו משמר מחאה בהיסטוריה, כותב הרב קוק, הכהנים. מה פתאום צריכים למות? לא אמות כי יחיה, ואספר מעשה יהיה. לכן העיקר היהודי, שהוא כל כך עיקר, שהוא אפילו לא בקשה, הוא תיאור בבריכה השנייה. תחיית המתים. איננו שואפים לעולם הבא, עולם של נשמות בלי גוף, אלא לתחיית המתים, עולם שבו המתים יקומו לתחייה ויהיה נשמה בגוף יותר מזוכח, וביחד יוכלו לעבוד את השם, ולעבוד את השם בעולם הזה, לעשות מעשים טובים בעזרת ידיים ורגליים, בהחלט. זה הייעוד של היהודי, השילום של גוף ונשמה ביחד, כשהנשמה מליכה בראש. זה המטרה של יהודי, וזה יבוא אחרי שיתקנו את חטא אדם הראשון, בקץ ההיסטוריה. בינתיים זה נראה קצת הזוי, אבל אנחנו אומרים את זה בברכה השנייה, יחד עם השיר רוח ומוריד הגשם. כל שנה אנחנו רואים תחיית מתים מפהפייה בטבע, כיצד הזרע שנרכב, וחושבים שאין לו תקומה, הוא קבור בקרקע, צומח לפלא להביב חדש ויפה. ולכן זה אפילו לא בשלב של הבקשות, זה בשלב של התיאור, הקדוש ברוך הוא מחיי מתים. אשרינו שאנחנו רואים דוגמה הרבה יותר חיה, איך אותו עם שנרכב לו בקבר בגלות, התנער על רגליו וקם אחרי 2000 שנה והלך הביתה, כך שהיום הרבה יותר קל לנו להאמין מהניסיון שלנו בתחיית המתים, בעזרת השם.